ולתת לכל דבר את המקום שלו ואת הזמן שלו. אני מאמינה שאין קיצורי דרך, שמי שעכשיו בוחר ואולי להרים דגל של חוזק, מותר לו אחר כך להחליף עמדה. מותר לשנות עמדות, מותר להחליט החלטות, מותר כל שלב לעשות מה שרוצים, מה שמרגישים. אין חוקים, יש לב, יש להתחבר ללב ופשוט ללכת עם זה. זה מה שהייתי יכולה להגיד. מותר הכל, ממש, הכל לגיטימי. אנחנו רצינו פה גם להביא ממש את קולו של יוני. הוא היה כזה איש של רוח, נכון? הוא למד 3 שנים במכינה בעלי, למרות שצריך רק שנה אחת. וכשהוא סיים את המכינה ועמד להתגייס, הוא כתב שיר שעכשיו ממרחק הזמן נצבע בצבעים אחרים. ונשמח להקריא אותו, הוא הולך ככה. והנה ההתחלה מתרחקת, והנה קרבה הפרידה, ומה מתרחקת? חלק ממני נשאר, אך מה שנשאר אותי עוזב. אייכה אמצא את משפחתי, אשר אני כה אוהב. יש לנו אש יוקדת ומדויקת, ואם תחסר אתה, תחסר קודש, תחסר פעימה, אך תחסר מלבך דאגה. בזכותך תישאר בוערת להבת האהבה. מה את חשבת בפעם הראשונה כששמעת את השיר הזה? חשבתי על הלהבה של האהבה שנשארה. חשבתי על זה כמה הוא היה אור, וכמה הוא עדיין אור, הוא מוסיף אור. על אף ולמרות הכאב, חשבתי על זה שכל המהות של יוני הייתה אהבה. הוא היה יכול לדבר עם אנשים. היינו קונים משהו ואני הייתי יוצאת מהחנות והוא עדיין למד שם באיזו שיחה עם המוכר, אדם שאני לא הצליחו הגיע לדבר איתו. היה אוהב אדם. אוהב אדם, ממש, ושם לב לפרטים הכי קטנים, כאילו, יש את המקום של הלוחם האמיץ, הגיבור, ויש את המקום של הבן אדם שפשוט היה רואה אדם ואוהב אדם. ואני חושבת שהשיר הזה מדבר על זה שאי אפשר בלי שום אדם בעולם הזה. כל אחד הוא חלק, ואם לא תהיה פה, חסרונך יורגש. יכול להיות שזה גם באופן לא מודע, כן, משהו שהוא כתב על עצמו, אני לא יודעת, אבל... אנחנו ממש מודים לך על השיתוף, ציונה, ועכשיו נדבר על שיר אחר, שגם הזכרת אותו קודם, הנסיך הקטן. מה עולה?